מסכת נידת דף סמך, אנחנו מתחילים עם הסייעתא דשמיא, דף נ"ט, עמוד ב', 18 שורות מלמעלה, הציטוט של המשנה איש ואישה וכולי, בא אלו איש ואישה עומדים, מה לי אמר רבי מאיר. שורה נלמד לנו נשמת אברהם בן סיבון, אברהם נסים בן אסתר, מיכאל בן שרה ואברהם, רוח השם תניחם בגן עדן. זיווג הגון לדוד אוריאל בן שרה, עקיבא דב בן רבקה, דניאל בן ממי, חגי בן מלכה, משה בן מיכל, ויהודה במיכה חנה דבורה, זיווג הגון במהרה וימינו, אמן. כדי להבין איזה, מה אנחנו לומדים פה, קודם כל צריך לחזור על דברי המשנה שלנו. המשנה שלנו אומרת שלגבי אישה שהייתה מטילה מים וראתה דם, אז אומר רבי מאיר, מחלק בין אם היא הייתה עומדת או הייתה יושבת. אם היא הייתה עומדת, אז זה מגיע בטפטוף, זה מגיע גם כן בקושי, מכיוון שככה, אז יש חשש שהדם עבר דרך המקור. אבל אם היא הייתה יושבת, אז זה מקלח, וכשזה מקלח, לא צריך לדאוג בדבר הזה בכלל. אני בדי רבי יוסי בן כך ובן כך תאורה, כי בדרך כלל חזקת דם לא מגיע מן, חזקת דם שלא מגיע ביחד עם הרגליים. זה היה הרישה של המשנה. הסיפה של המשנה אומרת, לגבי איש ואישה שהיו יושבים על ספל, הכוונה שכמובן עשו את זה בתורות, אבל איש ואישה שעשו בספל, ולבחרת בבוקר מסתכלים, רואים דם בספל. אז אני בדי רבי יוסי אומר זה תאור, למה? גם אם אתה תרצה להגיד לי שאדם הגיע מטעם, שאדם הגיע מהאישה, אז זה בעצם, זה יש לנו ספק ספק, ספק הגיע בידי אדם, ספק הגיע מהאיש, ספק הגיע מהאישה, וגם אם תרצה להגיע לאישה, ספק אם יצא מהמקור, ספק אם יצא מפצע, ולכן אתה מתאר את זה, עלי בדי רבי יוסי. אף על פי שרבי יוסי אפילו בספק אחד מתאר, דהיינו שאישה אחת לבד הייתה שם בספק אחד, גם בספק ספק הוא מתאר, ודיברנו על זה, לא, אנחנו נדבר על זה עוד בעזרת השם בסוגיה הזאת. עלי בדי רבי שמעון, רבי שמעון מטמא. למה? כי עלי בדי רבי שמעון הוא סובר שבכלל אין כספק ספק. למה? כי האיש בכלל הוא לא בר דם, בכלל, לכל מתייחסים. אז זה לא ספק איש, ספק אישה. זה ספק, ספק אישה הגיעה מהמקור, ספק אישה הגיעה, לא ממכה. ולכן זה ספק, זה לכן הוא טמא. לכאורה, אין לנו את דעת רבי מאיר בסיפה של המשנה. דהיינו שאנחנו אמרנו לגבי איש ואישה, אין לנו דעת רבי מאיר. יש לנו רק את דעת רבי יוסי ורבי שמעון. מה רבי מאיר אומר בדבר הזה? אז עכשיו ככה, רבי יוסי פשוט לנו, שהוא סבר במקרה הראשון שזה ספק, וזה מה שנראה לכמן בגמרא, שבספק אתה אומר לי תאור, בספק ספק על אחת כמה וכמה תאור, לכאורה רבי יוסי מיותר לחלוטין בחלק הזה של המשנה, ונראה את זה גם בגמרא. אבל, ואני בדי רבי שמעון אומר זאת אמה, כי זה לא ספק ספק בכלל, זה רק ספק אחד. אז בעצם רבי שמעון כאן סובר כמו רבי מאיר לכאורה כשאישה נמצאת לבד, ברישה של המשנה. אבל מה דעתו של רבי מאיר בדבר הזה, בלשון של ספק ספק? וזה שואלת הגמרא, איבא אלו, איש ואישה עומדים, מה לי אמר רב מאיר? הכוונה, מה הדין אם איש ואישה עומדים? הכוונה, איש לא אכפת לו אם הוא עומד או יושב. מדובר כאן לגבי האישה שעומדת, ולכן, בשלמה כשהאישה עומדת בפני עצמה ומוציאה דם, זה ספק הגיע מהמקור, ספק הגיע ממכה. אבל ברגע שאתה מוסיף כאן את האיש, האם אנחנו אומרים ספק הגיע מהאיש, ספק הגיע מהאישה, ספק הגיע מהמקור, ספק הגיע מהמקור, ספק ספקה, אולי רבי מאיר יתאר ולא יגיד, ולא כמו רבי שמעון שרבי שמעון מטמא, אומר את הגמרא, בא אלו, איש ואישה עומדים, מה לי אמר רבי מאיר? כי אמר רבי מאיר בחד ספקה ובספק ספקה לא מטמא, האם מה שרבי מאיר אמר זה דווקא בספק אחד, אם זה הגיע מהמקור, הגיע מפצע, אז לא אמר זה טמא. או אבל בספק ספק הוא לא מתמא, כי ספק הגיע מהאיש, ספק הגיע מהאישה, ספק הגיע מהמקור, ספק הגיע מהפצע. או דין מה לא שנה, או שנגיד לו, אני בדי רבי מאיר תמיד הוא מתמא. אומרת הגמרא, אמר יש לקיש, היא. אומר יש לקיש אותו דבר, רבי מאיר לא רק מתמא בספק, אלא גם בספק ספק. שואלת הגמרא ממאי, מאיפה אתה יודע? אומרת הגמרא, מדילוקת, אני רבי מאיר ורבי יוסי מתארים. אומרת הגמרא, למה לא כתוב, למה לא אמרת רבי מאיר ורבי יוסי מתארים? סימן שרבי מאיר לא מתאר, אלא רבי מאיר מתמא. שואל התוספות מיד, מה אתה רוצה להגיד לי? אבל גם לא ראית שלא כתוב רבי שמעון ורבי מאיר מתארים. אומר לו, לפי כנראה מההמשך של הגמרא, שוודאי שהוא רבי מאיר לא יכול לסבור כמו רבי שמעון. וזה מה שהוא אומר, אי אפשר להגיד מרבי שמעון, כי עלי בדי רבי שמעון, אז הוא אומר, חזקת דם מן האישה. ואנחנו נראה, עלי בדי רבי, שרבי שמעון, עלי בדי רבי שמעון, גם שיש ושם יושבים, ועלי בדי רבי מאיר שמתאר אפילו באישה יושבת. זאת אומרת, עלי בדי רבי שמעון, גם שאישה יושבת, גם רבי הוא מתאמה. למה הוא מתאמה? מכיוון שהוא אומר חזקת דמים מן האישה לגמרי. אז זאת אומרת, תמיד רבי שמעון אפילו מחמיר יותר מרבי מאיר, כי רבי מאיר הרי אמר שאישה יושבת, בכלל לא מתאמה. אומרת הגמרא, אז אם כן, ריש לקיש אמר לנו, היא ש... על מה תקטע שם ורבי יוסי מתארים? לא, כי למה לא אמרת רבי מאיר ורבי יוסי מתארים? על מה תקטע שם מתארים? באיש ואישה. אבל הם לא, אבל לא תמיד רבי מאיר מתאר. סליחה, סליחה, עוד הפעם. על זה מדבר, על המקרה השני. המקרה הראשון מה רבי מאיר אמר, תלוי אם אישה עומדת או יושבת, נכון? אבל במקרה השני מה רבי מאיר אמר, לא אמר שום דבר. ולמה? המקרה השני יש לו ספק ספק.
ובעצם מה הספק שלנו? האם בספק ספק גם רבי מאיר מטמא או לא? מאיר לא כתוב בכלל בסייף. נכון, זה השאלה של הגמרא. אז מה אכפת לי? מה הוא גם אומר? אני צריך לכתוב אותו גם. לא, שאם אתה... דבר ראשון, תקשיב למה שאני אומר לך, ודבר שני, תחכה לעוד שלוש שורות. ואני אסביר לך למה. דבר ראשון, מה שאני אומר לך, זה למה לא אמרנו רבי מאיר ורבי יוסי מתארים? הרי גם רבי מאיר מתאר, נכון? סימן, לא, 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 כי רבי אומר, תימא מקודם, מה אתה רוצה? אז מה, אתה קורא כל שורה? לא, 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 ועכשיו, זה, שלב ראשון אמרתי, תקשיב לי. שלב שני אמרתי, תחכה עוד שלוש שורות, כי הרי בעצם להגיד רבי יוסי מתאר, זה מיותר. למה? כי אם הוא מתאר בספק אחד, על אחד כמה וכמה, אז למה לא תכניס את רבי מאיר? זה בעצם ההמשך של הסוגיה. אבל הגמרא אומרת, בכל אופן, אז בא ריש לקיש ואמר שוודאי שרבי מאיר מטמא גם בספק ספיקה. למה? כי אם כמעט אתה רוצה להגיד שבספק ספיקה רבי מאיר מתאר, אז היית צריך להגיד רבי מאיר והרבה שמתארים, שיותר כמו הישתי, אשת רבי מאיר בספק ספיקה מטמא בחד ספיקה מבעיה. אז אומרת הגמרא, רגע, אם אתה רוצה להגיד לי שרבי מאיר בספק ספיקה מטמא, אז אתה לא צריך להביא את רבי מאיר למעלה. רק תביא את... להפך, תביא לי רק רבי מאיר למטה, ותגיד לי שבספק ספיקה הוא מטמא, כל שכן במקרה למעלה. אומרת הגמרא, לא יודע, אחר כך עוד רבי יוסי, אפילו בחד ספיקה מתאר. אנחנו הבאנו את רבי ורבי יוסי למעלה כדי להגיד לנו את כוחו של רבי יוסי, שרבי יוסי אומר שאפילו בחד ספיקה הוא גם כן, הוא מתאר. שואת הגמרא, ועד המפלגה בחד ספק, לא יודע, אחר כך עוד רבי יוסי, לפלוגו בספק ספיקה, לא יודע, אחר כך עוד כוחו דרבי מאיר. עד שאתה חולק, מביא מחלוקת, להביא את כוחו של רבי יוסי, להגיד שאפילו בחד ספיקה הוא מתאר, תביא לי את דברי רבי מאיר, שאפילו בספק ספיקה הוא מתאמה, אומרת הגמרא, כוח דה היתרא עדיף לה, וכמו שרשי אומר את זה בכמה וכמה מקומות לגבי מושג של כוח דה היתרא עדיף לה, שרשי אומר בברכות דף סמך, שטוב לו להשמוע לו כוח דברי המתיר שהוא סומך על שמועתו ואינו יורה להתיר, אבל כוח האיסור אינו ראיה, שהכל יכולים להחמיר ואפילו בדבר המותר, הוא מביא כאן, יש לנו פני רשי ביצה דווקא בבית, להגיד לך תמת, תמיד אני יכול להגיד לך אסור, להגיד לך מותר, אני צריך להיות בטוח בעצמי, כמובן, או להיות רב רפורמי, כדי להגיד מותר, אבל זה כל העניין. אומרת הגמרא, אז אם כן יוצא שעלי בדשיטת רבי מאיר, אנחנו אומרים שרבי מאיר מתאמה לא רק באישה אחת עומדת, אלא אפילו בספק ספק גם הוא מתאמה. באישה עומדת וגבר נמצא שם. אומרת הגמרא, ואבי חנן אמר, כי כמה רבי מאיר בחד ספקה. אבל ספק ספקה לא אמר. אומרת הגמרא, אין החינם בספק ספקה, רבי מאיר מתאר. שואלת הגמרא, אם כן ליטני רבי מאיר ורבי יוסי מתארים. אז למה לא אמרתי רבי מאיר ורבי יוסי מתארים? אומרת הגמרא, אין החינם. אנחנו נאמי, הייתי צריך להגיד רב מאיר ורבי יוסי מתארים, אבל ואיידי דסליק מרבי יוסי, פתח בדי רבי יוסי. זאת אומרת ככה, מזה שהוא סיים ואמר את דברי רבי יוסי, לכן הוא פתח עוד הפעם בדברי רבי יוסי, שואלת הגמרא מיד, וזה בעצם נשמת השאלה שלך, ורבי יוסי בחד ספקה מתאר בספק ספקה מבעיה? סליחה, אתה בכלל לא צריך לכתוב את רבי יוסי למטה, למה? כי אם רבי יוסי מתאר בחד ספקה, על אחד כאן בספק ספקה, אז עוד יותר תביא לי את רב מאיר ולא את רבי יוסי בסיפה. אומרת הגמרא, לא, מה עוד אתם מעניין מילדי עבד, אבל לכתחילה לא, כמה שמה לנה. היינו חושבים להגיד ככה, כל מה שרבי יוסי מתאר, אפילו בחד ספק, זה בדיעבד, אומרים לה, תשמע, אל תגיע בתארות, אבל אם כבר נגעת בתארות, הכל בסדר, התארות האלה לא תמאות. אבל, מזה שהבאנו משנה יתרה, כי בעצם להגיד רבי יוסי מתאר בסיפה, שבספק ספק זה פשיטה, כבר להגיד לנו שאפילו לכתחילה. זה היה ממשנה יתרה של הדבר. אומרת הגמרא, תנקה ותדר רבי יוחנן, איש ואישה שעשו צרכן לתוך הספר, ונמצא אדם על המים. עכשיו, רבי מאיר ורבי יוסי מתארים, רבי שמעון מתאמה, אז בעצם זה תנקה ותדר רבי יוסי, דדר רבי יוחנן, שרבי מאיר סובר גם כן, שזה יהיה טהור כמו רבי יוסי, לכאורה, זה שאלה על ריש לקיש, אבל אף אחד לא מתייחס לדבר הזה. שואלת הגמרא, היא באה אליהו, אישה יושבת, מה לי אמר רבי שמעון? ועכשיו אנחנו דנים בדבר הזה שבעצם התוספות הביא לנו למה אי אפשר להגיד, עלי בדשתת ריש לקיש, למה לא יכלנו להגיד שרבי מאיר ורבי שמעון מתמאים. אומרת הגמרא, איבא אלו, אישה יושבת, מה לי אמר רבי שמעון? הכוונה, האם רבי שמעון אמר, הרי בעצם ככה, יש לנו איש ואישה שעושים מה שעושים. בסדר, אז במקרה כזה שאיש ואישה, אז בוא נגיד, אם במקרה שאישה עומדת, אז זה בכלל לא ספק ספק, למה? בן אדם לא מביא דם, איש לא מביא דם, אישה מביאה דם, וגם כן, זה נהיה על ידי דוחק, מכיוון שהיא עומדת, אז זה לא נהיה, זה לא זרימה טבעית, אז במקרה כזה אנחנו אומרים, נוטים לומר שאדם מגיע ממנו. אבל מה אנחנו נאמר, אם נגיד שהאישה, היא יושבת, הרי גם כשהאישה יושבת, היא לא רגילים לראות דם ממנה, כי אדם לא עובר מהמקום שהיא שיושבת. ולכן, האם אנחנו אומרים שהמשנה אומרת דווקא כשעומדים, ולכן עומדת שאפילו בשתי ספקות מתמים, למה? מכיוון
שבספק זה כל מיני דמי, מכיוון שאין, אנחנו אומרים שאין לנו דם מן האיש, והברייטה שרבי שמעון מתמה ביושבת, אומרת הגמרא, הרי אנחנו נראה לכמן ברייטה שרבי שמעון אומר שביושבת אפילו הוא מתמה, אומרת, מתי מתמה? כשיש רק אישה לבד. אבל אם יש איש איתה ביחד, אולי נגיד שכאן תשים ספק ספק, אף על פי שחזקת דם מן האישה, אבל בגלל שהיא יושבת, היא לא רואה אדם בדרך כלל, נו, אז בקושי היא רואה אדם, אז זה אולי משתווה לגבי האיש שגם לא רואה אדם. אומרת, מה, היא באה אליו, אישה יושבת מעלי, אמר רבי שמעון, כן, אמר רבי שמעון בו עומדת דדחיק לאלמה ויושבת, לא, האם אנחנו אומרים שרבי שמעון אומר, שדווקא לגבי אישה שהיא עומדת, לכן אנחנו אומרים שנטייה גדולה להגיד שהאדם הגיע ממנה ולא מהאיש בכלל, אבל אם היא יושבת לא, עוד אין מה לא שנה, או שנגיד לא, תמיד זה ספק ספק, תמיד זה ספק אחד, בגלל שהאיש בכלל הוא לא במהלך בכלל, הוא לא בסיפור הזה בכלל. אומרת הגמרא, תשמע, דתניא יושבת תולה, עומדת אלא תולה דיבר רבי מאיר. אנחנו רואים ככה. עלי בדי רבי מאיר, אנחנו אומרים, יושבת, היא יכולה לתלות שזה מגיע מפצע, ולכן היא תאורה. עומדת אלא תולה שמגיע מפצע, כי זה הגיע מהמקור, כך אומר רבי מאיר. אגב, זה לא ודאי הגיע מהמקור, זה ספק, כמובן. רבי יוסי אומר, בין כך ובין כך תולה, רבי שמעון, בין כך ובין כך אינו תולה. אז מה רבי שמעון אומר? רבי שמעון אומר, בין כך ובין כך, אינו תולה. זאת אומרת שאפילו יושבת לבד, אין החינם, היא תהיה תמיה. וזה מה שהתוספות אומר, לכן אי אפשר להגיד, עלי בדשיטת רבי ריש לקיש, שרבי מאיר ורבי שמעון מתמים, כי רבי מאיר אף פעם לא יתמה כשאישה יושבת, ואם כן, אם הוא לא מתמה כשאישה יושבת, ורבי שמעון מתמה אפילו כשאישה יושבת. היא באה אלו, איש ואישה יושבין, מה לי אמר רבי שמעון? אור. עכשיו, כאן השאלה כזאת. מה הדין לגבי איש ואישה כשהם יושבים? השאלה שלנו מקודם הייתה לנו, שאישה יושבת, מה לי אמר רבי שמעון? כאן המשנה אומרת, איש ואישה יושבים, מה לי אמר רבי שמעון? מה הכוונה? האם אנחנו אומרים, כי מה שאנחנו אומרים לגבי דווקא עומדים, אז העומדת אפילו בשתי ספקות היא מתמה. או לא, אומרת הגמרא, כי אמר רבי שמעון עומדת דחיק לאלמה ויושבת אחת ספק. אבא ספק ספק לא? לא אמר, עוד דין מה לא שנה. זאת אומרת, כל מה שאנחנו אומרים לגבי דווקא כשאישה עומדת, מכיוון שזה ספק אחד, אבל כשאישה יושבת זה ספק ספקה. מכיוון שיש ספק בכלל אם זה מגיע מפצע או מהמקור, או ספק מגיע מהאיש או מגיע מהאישה. אומרת הגמרא, במקרה כזה, תשמע, דקים ודאמר רבי שמעון חזקת המין מן האישה, לא שנה עומדים, לא שנה יושבים. שורה התחתונה, עלי בדי רבי שמעון, לא אכפת לנו עומדת, לא אכפת לנו יושבת, חזקת המין מן האישה, ולכן תמיד אנחנו תולים את זה באישה. אז רבי שמעון אומר, גם אם האישה יושבת ביחד עם האיש, לבד, שום דבר, תמיד הוא מתמה אותם. אומרת המשנה, השאילה חלוקה לנוכרית או לנידה, הרי זה תולה בה. המשנה כאן מדברת לנו שאישה השאילה את החלוק שלה לנוכרית ולנידה, ואחר כך היא באה, הנוכרית והנידה החזירו לה את זה, והיא לובשת את זה, מוצאת דם. עכשיו, היא לא בדקה ולא ידעה שום דבר, היא לא יודעת אם הדם הגיע מהנידה או הגיע ממנה. הרי תולה בה, אז היא יכולה לתלות את זה בנידה. למה? כי בעצם בדרך כלל דם מגיע מהנידה, ואם הדם מגיע מהנידה, אפשר לתלות את זה בה. וגם, אגב, אנחנו נראה שהנידה, היא לא מקלקלת את הנידה בעצם, כי הנידה ממלאת מאה. היא מקולקלת. אבל ג' נשים שלבשו חלוק אחד, או שישבו על ספסל אחד ונמצא עליו דם, כולם טמאות. אם שלוש נשים לבשו חלוק אחד, או שישבו על ספסל אחד, מדובר לא בגבוה ונמוכה, כי בזה אנחנו דיברנו כבר, או שישבו על ספסל אחד ונמצא דם עליו, כולם טמאות. למה כולם טמאות? מכיוון שהספסל בעצם נראה לכמה שהוא מקבל טומאה, ולכן מקום טומאת מודרס, ולכן ספסל עץ. אבל ישבו על ספסל של אבן או על הצטבה של מרחץ, רבי נחמיה מתאר שהרב נחמיה אומר, כל דבר שאינו מקבל טומאה, אינו מקבל כתמים. זאת אומרת שבעצם, מה זה אינו מקבל כתמים? הכוונה היא, רבנן לא גזרו עליו טומאת כתמים. יצא לנו מהמשנה הזאת, שאם אפשר לתלות את זה בטומאה, אז תולים את זה בטמאה. אבל אם אי אפשר לתלות את זה בטמאה, אז כבר נראה לכמה במשנה הבא, ששתיהם טמאות. נמצא מתחת לספסל, בין שלושה אנשים נמצא דם, או חלוק אחד שעבר בין שלוש נשים, אז כולם יהיו טמאות, אבל דווקא לגבי ספסל שעשוי מעץ, אבל דבר שעשוי מאבן שאבנים לא מטמאים מדרס, אז במקרה כזה מה אנחנו אומרים? שזה לא מטמא, כך אומר רב נחמיה. ונראה לכמה מגמרה, האם רב נחמיה מישהו חולק עליו או לא? אומרת הגמרה, אמר רב בנוכרית הרועה. אומר רב, אישה השאילה את החלוק שלה לגויה, נכון? באיזה גויה מדובר כאן? אומר רב, מדובר כאן בגויה שרועה, זאת אומרת, לא רק מדובר בגויה גדולה שראויה לראות, אלא מדובר כאן בגויה שראויה לראות וכבר ראתה. זאת אומרת, אז בוא נגיד כאן. גויה אישה שראויה לראות זה בעצם נערה. אבל נערה ראויה לראות, אבל לא בכך היא ראתה. נכון?
יכול להיות שאפילו תינוקת בת יום אחד יכולה לראות דם. זה אנחנו כבר דיברנו על זה בתחילת המסכת. אבל אינו נקראת ראויה. עכשיו, אז בא רב ואומר, הוא בא להחמיא הכי הרבה ואומר, אם אתה רוצה לתלות בנוכרית, לא מספיק שתהיה נוכרית שראויה לראות, אלא נוכרית שראתה כבר דם פעם אחת בחיים שלה, שאתה יכול לתלות את זה בה. מאיפה אתה יודע את זה? אומרת הגמרא, דומי דנידה, מה נידה? דקחזי, אף נוכרית, דקחזי. הרי אנחנו אמרנו, או שישאיל לנוכרית או לנידה. למה שמנו את שתי המקרים האלה ביחד? סמוכים לעד לעולם, אה? אומרת הגמרא, כי למה? כדי להגיד לנו שזה כמו נידה, כמו שנידה שראויה לראות, לא, שכבר ראתה, אותו דבר, גם נוכרית שראתה. אומרת הגמרא, אמר רב ששת, כי נעים ושחברה, ואמרה להשמעת אתה. הפשט הפשוט הזה אומר, שהרב אמר את זה כשהוא היה שוכב והולך לישון, זאת אומרת, שהוא היה, אגב, נעים ושכיב רב, לפי רוב הראשונים מדובר כאן שהוא קליקת להתעורר. זאת אומרת, רב אמר את זה מתוך שינה. זאת אומרת, זה לא נכון מה שרב אמר. כי לא צריך להגיד שרב, שזה בעצם רבו של רב ששת, רב ששת ורב יוסף, שתיהם היו תלמידי של רב, ושתיהם היו עברים, תלמידים. שתיהם היו גם עברים וגם... אומרת הגמרא, בא רב ששת ואמר, כשרב היה יושן, אמר את הדברים האלה. זה בעיה, איך אפשר לזלזל בבן אדם? להפך. זה לא נקרא זלזול, זה נקרא שבח. תראה מה זה, אפילו כשבן אדם יושן, הוא אומר דברים כאלה גדולים, רק הוא פשוט לא שם לב לסברה. נתניה, ברייתא אומרת, בוא נראה ברייתא מפורשת נגד רב. כתוב, תולה בנוכרית, שאישה יכולה לתלות בנוכרית. רבי מאיר אומר, בנוכרית הראויה לראות. אז דבר ראשון, ראינו, תנא קמא אומר, תולה בנוכרית. מה זה תולה בנוכרית, לכאורה? הכוונה, אפילו נוכרית שהיא בת שנה, שלא ראויה לראות. רבי מאיר אומר, בנוכרית הראויה לראות. אני בדי רבי מאיר, רבי מאיר אומר שבנוכרית שראויה לראות, בסדר? אומרת הגמרא, שים לב, ואפילו רבי מאיר לא כאמר לב ראויה לראות, אבל רואה לא יצטריך. יצא לנו מכאן ככה, שגם מחלוקת רבי מאיר ורבנן, שאני בדי רבנן תולה בכל נוכרית, אפילו אם נוכרית שלא ראויה לראות, תולה בה. תחשוב שפצע אולי יכול להיות. ואני בדי רבי מאיר, אנחנו אומרים, דווקא בראויה לראות. נו, רבי מאיר מחביר יותר מתנא קמא, כי תנא קמא אמר בכל נוכרית אתה יכול לתלות, כדי להתיר את האישה הזאת. ואלי בדי רבי מאיר ברויה לראות, ורבי מאיר לא אמר ברואה. אומרת הגמרא, אמר רבא ותסבר אמר לחומרא, אמר לכולה. בצורה שאתה מתאר את המשנה, את הברייתא מקודם, אתה אומר שרבי מאיר מחמיר, שתנא קמא אומר בכל נוכרית, ורבי מאיר אומר דווקא בנוכרית שראויה לראות. אומרת הגמרא, לא. רבי מאיר מה שהוא אומר, הוא מדבר בכלל לכולה, לא לחומרא. דתניא, הגמרא אומרת, אינה תולה בנוכרית. תנא קמא אומר, אינה תולה בנוכרית, ורבי מאיר אומר, תולה. אז זאת אומרת, בינתיים יש לנו סתירה בשתי הברייתות, ואנחנו לא נדבר על זה כרגע, אבל הנקודה הזאת היא, שתנא קמא אומר, אין התולה בנוכרית, רבי מאיר אומר תולה. עכשיו שים לב, אם רבי מאיר אומר שתולה בנוכרית, על איזה נוכרית מדובר? ודאי שמדובר בנוכרית ברויה לראות. ותנא קמא שאומר שאין התולה בנוכרית, הוא סובר שאפילו בנוכרית שראויה לראות, אי אפשר לתלות בה. אז אלא ודאי באיזה נוכרית אתה יכול לתלות? דווקא בנוכרית שרואה. אז אם כן אתה רואה לי מכאן, כמו רב בדיוק, הביתה השנייה. אומרת הגמרא בסדר, אז הברייתא השנייה כמו רב, אבל אלא קשיא הך, הרי יש לנו סתירה בשתי הברייתות. הברייתא הראשונה משמע מכאן שתנא קמא שחולק על רבי מאיר, סובר שאפילו בכל שהוא נוכרית, אפילו ילדה קטנה בת שבע, אפשר לתלות בה וגמרנו. והברייתא השנייה משמע מכאן, שאפילו בנוכרית שראויה לראות אתה לא יכול לתלות, אלא אם כן שהיא ראתה, כמו רב. לכאורה סתירה בשתי הברייתות, אומרת הגמרא תרי צחי, והיא שרואה, רבי מאיר אומר, בראויה לראות. הכוונה היא כזאת, בעצם אפשר להסביר את הברייתא הראשונה ככה, שתולה בנוכרית והיא שרואה, מה? ואז גם לא קשר לב. או, לא, ואז גם את הברייתא הראשונה אני יכול להסביר עלי בדשתת רב. אומרת הגמרא, תנא קמא אומר בברייתא הראשונה, תולה בנוכרית והיא שרואה, רבי מאיר אומר רק ברואה לראות, ואף על פי שאינו רואה, ואם כן, תירתנו את התירוץ, את הגמרא, עלי בדשתת רב. שבעצם, רב מה שאומר, ברואה ממש, זה לא קנאים ושכיב, אלא הוא סובר כמו תנא קמא שחולק על רבי מאיר. תנו רבנן. תולה בשומרת יום כנגד יום בשני שלה, ובסופרת שבעה שלא טבלה. ובוא נסביר את זה. זאת אומרת ככה, הרי אנחנו יודעים שאישה שומרת יום כנגד יום, אז ככה, זה הולך ככה. ביום הראשון היא ראתה דם. מדובר, שומרת יום כנגד יום, זה ב-11 ימי זיווה שאישה ראתה דם. אז ביום הראשון היא ראתה דם, היא צריכה לשמור כנגד זה למחרת יום תואר. אגב, היום השני, עד שהיא לא טובלת תתמה. ברגע שטובלת היא תורה, אבל אומרים לה, אל תיכנסי לבעלך, למה? כי ברגע שתראי דם עוד הפעם, מסתבר למפרע שכל היום השני יתמיה. אבל ברעיון, ביום השני יתמיה. אבל, סוף כל סוף, מכיוון שהיא... אבל היא לא תמיה ממש, כי היא יכולה לטבול ולטור. אז בעצם אתה גורם לקלקל אותה, נכון? אתה גורם לקלקל אותה, למה? כי אם אני אומר שזה מגיע ממנה, אז אני סותר את כל אותו היום שלה, והיא צריכה לספור עוד יום אחד. אומרת הגמרא,
אז תנו רבנן, תולה בשומרת יום כנגד יום, ובשני שלה. הכוונה, בשומרת יום כנגד יום, הכוונה ביום השני יכולה לתלות, וכל שכן ביום הראשון, כמו שנראה לכמן. אני רואה את הפרצוף שלך, לכן אני אומר את זה. ביום השני בגלל שהיא לא משמשת בפועל. עוד הפעם. אם אני אומר ביום השני, כל שכן ביום הראשון. לא, ודאי. יואו, יפה, שאתה בא שם עולה. כי ראיתי שאתה... פחדתי. השני מפריע לי, כי זה לא... כי כרגע היא תמאה. היא כרגע תמאה. היא תמאה, היא רק לא משמשת כי היא חוששת. לא, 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 מדובר כאן לפני התבילה שלה. לפני התבילה. תראה, רשי הקדוש, אומר רשי... בגלל שהיא לא תובלת, אז אוקיי, בסדר. עכשיו, אם השאילת, ואף אגב דמקל כאלה פורטה דצחה לשמור יום המחרת, כיוון דתמאה אשתה, כיוון דתמאה אשתה. זאת אומרת, אגב, נראה לי שגם אחרי שהיא תבלה, סליחה, טעיתי, גם אחרי שהיא תבלה, מכיוון שיכול לקלקל, היא היום, כל פעם שהיא תראה אדם, זה מקלקל אותה. תראה רשי, תראה רשי, תראה רשי. אם היא שאלת על השומרת יום בשני שלה, תולה בה, ואף על גב דלא הוחזקה רואה יום, וכיוון דמאה, למה? כיוון דמאה אינה פתוח, תולה בה. ואף על גב דמקל כאלה פורטה. זה צריכה לשאול יום אחרות, כיוון דת מאה אשתה. אז משמע מכאן שידיים לא טבלה, נכון? אתה צודק. הוא אומר שבגלל שמעיין הפתוח... כיוון דת מאה... לא, לא, כיוון דת מאה אשתה. מעיין הפתוח זה משהו אחר. אבל אתה אומר, אתה יכול לתלות בזה וכך, אבל כיוון דת מאה אשתה, הכוונה שאתה מקלקל אותה. צריך לסוף הרשי. כן, כן. אז בוא, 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 בוא נהיה בשקט. למה? כי אני רוצה ככה לסדר את כל הסוגיה הזאת. אני מקווה שאני מספיק ברור, אף על פי שאני ממהר קצת. אמרת הגמרא, אז בוא, בוא, בוא נחזור בחזרה לפי שלראית את כל דברי רשב"ג. אומר רשב"ג ככה, תנו רבנן. תולה בשומרת יום כנגד יום בשני שלה, ובסופרת שבעה שלא טבלה. עכשיו ככה, בעצם האישה ששומרת יום כנגד יום היא טמאה היום, נכון? צריכה לחכות עד הלילה. צריכה לאכול לטבול ולחכות עד הלילה. בכל אופן אתה אומר, אני מקלקל אותה, אבל בסוף כסוף יש לה דין טומאה, והמעיין שלה פתוח. אז לכן, אני תולה את זה בה, ולא בי. זאת אומרת, אותה אישה הראשונה שראתה, האישה שהשאילה לה את הכתם, שתולה את הכתם בה, מה טוב ומה נעים, כי אם קולקלת מלא, אז תקלקל אותה קצת. ואותו דבר לגבי שומרת שבעה נקיים. עכשיו שימו לב, אישה שהיא ראתה דם בימי זיוותה ב-11 יום, שהיא ראתה 3 ימים רצופים, היא צריכה לשמור שבעה נקיים. עכשיו, בשבעה נקיים האלה שהיא שומרת, תאר לך שהיא שמרה 4 ימים נקיים. ביום החמישי ראתה דם. מה קורה? סותרת כל הספירה. אז בעצם סליחה, נכון שאני היום טמאה, אבל את מקלקלת לי, כי אני חיכיתי 4 ימים, עכשיו אני צריך לספור עוד פעם 7 ימים בדבר הזה. אומרת הגמרא, בכל מקום אנחנו אומרים שמכיוון שעכשיו היא צריכה לספור שבעה, שעכשיו היא טמאה, אז תולים בה. לפיכך היא מתוקנת וחברתה מקולקלת. לכן, היא עצמה מתוקנת, האישה שתולה את זה בחברתה, וחברתה מקולקלת. דבר ראשון, שימו לב, אני רק מעיר את זה עכשיו, לפיכך זה מיותר לחלוטין. זאת אומרת, שאם אני אומר שהיא תולה בשומרת יום כנגד יום ביום השני שלה, ותולה בסופרת שבעה ביום שזה סותר לה את הכל, אז ברור, אם אני תולה בה, אז אני מתוקנת, והיא מקולקלת. זה שמקולקלת זה לא כזה ברור. יפה מאוד, אתה איתן. אבל בכל אופן, סתם ככה, הפשט הפשוט הוא שהיא מתוקנת ואני מקולקלת. אומר דיבר רשב"ג. אגב, זה שהיא מקולקלת זה כן ברור. כי ברגע שאתה תולה את זה בה, אז זה כן ברור. אבל שנייה. בוא לא נערבב את הדברים, בסדר. זה אליבא דרשב"ג. אומרת הגמרא, דיבר רשב"ג. רבי אומר, אינה תולה. בא רבי ואומר, לא, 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 לא. היא לא יכולה לתלות את זה במה. מתי את יכולה לתלות את זה באישה מסוימת? שהיא נידה גמורה, שהיא בעצם מקולקלת לגמרי. אבל אם האישה לא מקולקלת לגמרי, אלא מה אתה עושה? אתה דופק לה את היום השני, ואתה גורם לצבור עוד יום אחד, או שאתה דופק לה את השבעה נקיים באמצע, במקרה כזה, ודאי שאי אפשר לתלות את זה, כי אתה מקלקל אותם. אז רבי אומר, אינה תולה, אומר, עלי בדרבי, לפיכך שתיהן מקולקלות. לכן שתיהן מקולקלות. ולמה? כי ברגע שאין במי לתלות, אז שתיהן טמאות. אם יש במי לתלות, אז רק זאתי שיש בה במי לתלות, רק היא טמאה. אבל אם אין במי לתלות, אז שתיהן טמאות. אומר רבי, שתיהן מקולקלות. אבל ושווים, ועכשיו בוא נראה, נחזור בחזרה לשווים, שתולה בשומרת יום כנגד יום בראשון שלה, וביושבת אדם תואר, ובבתולה שדמיה טהורים. הכוונה היא כזאת. לכן אומר רבי, אבל כולם מודים, שאם יום כנגד יום ביום הראשון שלה, נכון? אז היא במילא היום טמאה, נכון? כי היא כמו נידה. אם את במילא היום טמאה, אז בסדר, נתלה את זה בך וגמרנו. אותו דבר, אישה שיושבת על דם תואר. ודם תואר ממילא, גם אם אני תולה את זה, את הדם הזה באישה שיושבת על דם תואר, היא לא נתמת בדבר הזה. לכן אפשר לתלות את זה. ובתולה שדמיה טהורים. בתולה מדובר כאן לגבי בתולה, וכאן לא מדובר לגבי בתולה דמים, אלא בתולה ממש. בתולה ממש, הדמים שלה טהורים. למה? כי בעצם שרפה מצוי. זה בעצם, זה מחמת המכה. אנחנו אמנם מחמירים בזה היום, אבל זה, כל זה נהיה מחמת המכה. מה? לא משנה. אומרת הגמרא, עכשיו הגמרא אומרת ככה. אז ראינו, בוא נסכם את דברי רשב"ג ורבי.
ועכשיו נתחיל להיכנס לתוך הסוגיה לצורה, לעומק יותר. עלי בדשיטת רשבג אנחנו אמרנו, כל אישה שהיא מקולקלת קצת, אתה יכול לתלות את זה בה. אומר רבי, כל אישה שמקולקלת הרבה, כמו, אז כולם מסכימים, אישה אם היא נידה או דם תואר, שאו שהיא מקולקלת כבר, או שזה לא יעזיר את המקלקול שלה, אפשר לתלות בה. אבל אם אתה מקלקל אותה אפילו טיפה, במקרה כזה ודאי שאני לא יכול לתלות את זה בה, ולכן שתי מיות מי. שואלת הגמרא שאלה ראשונה. לפיכך דרשבג, למה לי? למה רשבג הביא לפיכך? הרי בעצם מה רשבג אמר? שהיא תולה בה, אם היא תולה בה, אז היא מקולקלת ואני לא מקולקלת. אז מה, ודאי שהיא תאורה וחברתה תמאה. אומרת הגמרא, משום דרבי. אמת, אין חינמי, אנחנו אמרנו לפיכך של רשבג זה מיותר, אבל בגלל שהיינו צריכים לרבי להגיד לפיכך, לכן רצינו שזה הדבר הזה יהיה אסתטי כזה, שיהיה לפיכך גם לרשבג וגם לרבי. אומרת הגמרא, בסדר, לפיכך דרבי למה לי? אז לפיכך דרבי למה אתה צריך? אומרת הגמרא, מה עוד את אימא ידיש תקח בקדם גבת תתקלקל? אידך לא תתקלקל כמה שמעלן. אומרת הגמרא, היית חושב להגיד לי שאתה יכול לתלות את זה, עלי בדשיטת רבי, שאנחנו אמרנו שלא תולים את זה, אז מה אם לא תולים את זה? אז מי מקולקל? אומרת, אתה יודע מי מקולקל? מי שמצאנו את הדם אצלה. זאת אומרת ככה, אני נתתי את החלוק, האישה א' נתתי את החלוק לאישה שנייה, שהאישה השנייה הזאת היא מקולקלת, זאת אומרת, לא מקולקלת. זאת אומרת, היא מקולקלת, הכוונה היא שומרת יום כנגד יום. אז היא מקולקלת חצי, מה שנקרא. חצי קלש מקולקלת. במקרה כזה, ואחר כך החזירה את זה לאישה הראשונה, והיא עכשיו ראתה את הדם. אז תלוי איפה ראית את הדם. אם ראית את הדם אצלה, אתה יכול לתלות את זה אצלה. ואם היית ראית את הדם אצלה, תתלה את הדם אצלה. אומר לו, לפיכך, היא מקולקלת. זאת אומרת, לפיכך שתי מקולקלות. שלא תגיד לי, אחד מקולקלת, אחד מתקנת. הכוונה היא שמי שהיא נמצא הדם אצלה, היא המקולקלת ואחרת לא. כמה שמעלן שלו. אז אם כן, רבי סובר שאפילו אישה שאתה מקלקלה קצת, בעצם שומרת יום כנגד יום, מה אתה מקלקלה? אתה מקלקלה רק את היום הזה. אתה מקלקלה קצת, זה נקרא זה נקרא מתוקנת. זאת אומרת, שאישה שאתה מקלקלה קצת, נקרא מתוקנת, כי אתה מקלקלה קצת. אני בדרשבג, אם היא בהגדרה של תמאה, אז אתה יכול לזרוק עליה את הכל. אומרת הגמרא, אמר חסדא, תמא וטהור שהלכו בשני שבילים, אחד טהור ואחד טמא. באנו למחלוקת רבי ורשב"ג. בא רב חסדא ואומר, תקשיבו טוב, יש לנו שני שבילים, ואחד יש בזה קבר, אחד אין בזה קבר. ותמא וטהור כל אחד הלך בשביל אחד. עכשיו, לכאורה, יש שתי אפשרויות להסתכל על זה. האם נסתכל על זה בצורה כזאת, שהטמא הלך בטמא והטהור הלך בטהור, וגמרנו. תתלה את הטומאה בטמא, ואת הטהרה בטהור, וגמרת את כל הסיפור. או לא? אומרת הגמרא, באנו בזה מחלוקת רבי ורשבג. מסביר על זה רשי, מה המחלוקת רבי ורשבג בדבר הזה, שאומר שעלי בדרשבג, שאומר תולים כתם בשומרת יום, אותו דבר גם כן, תולים שהשביל תמא באדם תמא וטהור באדם תמא. ועלי בדרבי, שניהם תמאים. לכאורה רשי לא מובן בכלל. למה? מכיוון שגם רבי מודה שיש טומאה מלאה, אז אתה לא יכול לתלות את זה בשום דבר. זאת אומרת, גם רבי מודה שכשיש טומאה מלאה, אז אתה לא יכול לתלות את זה באף אחד. זאת אומרת, במקרה כזה שיש תמה וטהור, במקרה כזה, זה מה שאומר התוספות בעצם, אומר התוספות שהתמה, לא מדובר בתמה שספר, אלא שלא טבל בדבר הזה. אבל בכל אופן, בוא ניכנס לנושא הזה עוד הפעם. יוצא לנו מכאן ככה, שעלי בדרב חיסדה שאנחנו אמרנו, עלי בדרב חיסדה שאנחנו אמרנו, תולים את הטהרה בטהרה ואת הטומאה בטומאה, אז הוא סובר שהולכים אחרי התמה. עלי בדרבי, אז אנחנו לא הולכים אחרי התמה, מכיוון ששתיהם תמאים, מכיוון שאנחנו יכולים לחשוב שכל אחד ואחד עבר בשביל התמה. שואלת הגמרא, מה תקיף לרב אבי עד כאלו כמה רבי אתה מלד את רבי כי הדדי נינו? אך מה נפקה למיני? אומרת הגמרא, אני לא מבין בכלל מה אתה תולט על שתי המחלוקות. הרי עד כאלו כמה רבי הכוונה היא כזאת שהשנייה תמאה, ששתיהם היו בחזקת טהרה, ושומרת יום בשני שלה היא ראויה לטבול, מתי שהיא תרצה, ומכיוון ששרפה שעה אחת, לכן אין כאן טומאה שתוכל לתלות בזה יותר מזו מהשנייה. לכן שתיהם תמאות, אבל כאן מה, הוא תמא, מה אכפת לנו אם אתה תולה את זה בתמא? אולי באמת גם עלי בדי רבי נתלה את התמא בתמא, וגמרנו. כי שאתה, כשיש מה לקלקל, שלא תמאה גמורה, ורבי אומר, אז נכן, היא לא נקראת תמאה כדי לתלות בה. אבל כאן אתה לא מקלקל בכלל, תתלה את התמא בתמא ואת הטהור בטהור. אומרת הגמרא, אז עוד הפעם, מתקיף לרב עד כאן לא קם הרבי אתה מלדת הרבה כעדד עינינו, הכה מה נפקה לך מיני? אומרת הגמרא, ואף חסדא מה אומר, סוף סוף היא תבילה בעיה. הוא אומר, מה, אין לך חינם, מה אתה רוצה? אבל סוף כל סוף היא באמת כן עכשיו תמאה, למה? כי היא צריכה תבילה.
אז יש לי הערה שהערתי לפני 7 שנים שלמדתי את זה מקודם, שתולים את הכלכלה במקולקל, אבל לא כתבתי בשם מי אומר את זה, אז תקבלו את זה כמו שזה. אומרת הגמרא, ביי, איתמר, אמר רבי זבר חנינא, טמא וטהור, ואפילו טהור ותלוי, שלחו בשני שבילים, אחד טמא ואחד טהור. הכוונה היא כזאת. טמא וטהור שלחו בשני שבילים. או, תלוי וטהור, תלוי הכוונה, מדובר כאן לגבי בן אדם, שהוא ספק טמא, ספק לא טמא, וטהור, שלחו בשני שבילים, אחד טמא ואחד טהור. עכשיו ככה, תולה טמא בתלוי, וטהור בטהור, הכוונה היא כזאת. אני אומר שהשביל הטמא, כנראה הלך בזה הבן אדם הטמא או הבן אדם תלוי, והבן אדם הטהור הלך בשביל הטהור. אנחנו תולים את זה. אומרת הגמרא, וזה לדברי הכל. עוד הפעם. אמר רבי יוסי בר חנינא, טמא וטהור, ואפילו טהור ותלוי, שלחו בשני שבילים. אחד טמא ואחד טהור, תולה טמא בתלוי, וטהור בטהור לדברי הכל. אם כן, אתה רואה לי מכאן בפירוש, בשם רבי יוסי בר חנינא, שהוא הביא לנו ברייתא, שאתה רואה שאפילו את התלוי תולים את זה בטהור. אומרת הגמרא, באי מיניה, סליחה, אפילו את התלוי תולים את זה בטמא, ולא רק את הטמא גמור שתולים את זה בטמא. אומרת הגמרא, באי מיניה, רב יוחנן אומר, רבי יהודה בר לוואי, מהו לתלות כתם בכתם? כאן השאלה היא כזאת. היא השאילה את החלוק שלה לבעלת כתם. זאת אומרת, יש אישה שכבר ראתה כתם היום. היא ראתה כתם היום בבוקר. עכשיו, אישה השאילה לה את החלוק, וכשהחזירה לה את החלוק, היא ראתה על זה כתם. עכשיו, זאתי, היא בעצם לא טמאה. היא טמאה תומת כתם, זה תומת רבנן. עכשיו, האם אנחנו יכולים להגיד לתלות? כמובן, אם אישה נידה, אז ודאי שאתה יכול לתלות את זה באישה נידה, כי היא נידה, רגילה לרדם. אבל אם אישה שהיא טמאה מחמת כתם, האם אפשר לתלות את זה, שמכיוון שהיא כבר ראתה כתם היום בבוקר, אז גם בצהריים שקיבלה את החלוק, אז הכתם הזה נתפס, הכתם הזה מגיע ממנה. אומרת הגמרא, באי מיניה רב יוחנן מרבי יהודה בר לוואי, מהו לתלות כתם בכתם? והגמרא מסבירה, אלי בדרבי לא תיבא אליך שתה ומה, תמדי כחזה מגופה, אמרת אין את עולם, אך אתם מעל מקעתי, לא כל שכן? אומרת הגמרא, אלי בדרבי בכלל אין שאלה, למה? ומה לגבי שומרת יום כנגד יום שבזה יראה אתה ביום הראשון מגופה? וביום השני אתה אומר שמקולקלת, אתה בכל אופן, שאתה אומר זה יש איזה קלקול כזה, אבל בכל אופן אתה אומר לי שאתה לא תולה את זה בה, אלא אתה אומר שתמת מאוד, על אחת כמה וכמה לגבי כתם, כתם לא הגיע מגופה, כתם זה גזרה דרבנן. אז במקרה כזה בוודאי שלא תולים את זה, כי תיבה אליה לי בדרשבג. כל השאלה שלנו זרק לי בדרשבג. אתה מודק כחזה מגופה, טליה, אחד מעל למקעתי לא טליה, הכוונה היא כזאת, מתי אנחנו תולים את זה באישה, בשומרת יום כנגד יום ביום השני שלה, מכיוון שהיא ראתה מגופה ביום הראשון, לכן תולים בה. אומרת הגמרא, אבל כאן האישה, מכיוון שאת הכתם היא לא ראתה מגופה, כי הרי זה בכתם זה גזירה דרבנן, אז אולי לא נתלה. עוד אם הלא שנייה, או שנגיד שאין חינמי, אנחנו כן נתלה את זה, ואז נתלה את זה, ואז נגיד שאין חינמי, תולים את זה בבעלת הכתם, ולא. אמר לה, אין תולים. מה היא טעמה? לפי שאין תולים. מסביר הזה רשי, אומר לו, לא תולים. למה? לפי שאין תולים. למה? מכיוון שזה מעל מעטי לתומה, הכתם קמה, ולא בחזקת רועי. זאת אומרת, האישה הזאת שרואה כתם, אנחנו לא מחשיבים את זה שהיא בחזקת רועי. זה לא הופך אותה לחזקת רועי. ולכן, אנחנו לא תולים את זה. אומרת הגמרא, מה שאמרה, הייתי ואין תולים כתם בכתם. אומרת הגמרא, הייתי ואין תולים כתם בכתם. זה דבר ראשון, תחילת הברייתא. ונמשיך הלאה את הברייתא. השאילה חלוקה לא נוכחית לשבת על הכתם, הרי זה תולה בה. אומרת הגמרא, אז בואו נתחיל קודם כל לקרוא את הברייתא ונראה. הברייתא אומרת בהתחלה שלא תולים כתם וכתם. אל תתייחסו לזה, לכאורה זו קושייה עצומה, על מה שאנחנו אמרנו שעלי בדשיטת רשב"ג, אנחנו תולים כתם וכתם, נכון? אבל נראה את זה עוד רגע אחד. דבר ראשון, אנחנו אמרנו, אין תולים כתם וכתם. השאילה חלוקה לנוכרית או ליושבת על הכתם, הרי זה תולה בה. אבל אם היא השאילה חלוקה לנוכרית, או ליושבת על הכתם, זה בעצם שזה מקלקל אותה שום דבר, אז אנחנו היום מתולים בה. זה שלב ראשון. מה אמרנו בהתחלה? בהתחלה אנחנו אמרנו שאין תולים כתם בכתם, לכאורה זה כמו תחילת הברייתא שלנו מצוין. אומרת הגמרא, אגוף הקשה, בוא נראה את הברייתא. רישא אמרת אין תולים, סיפא אמרת תולים. ברישא אתה אומר לי שאין תולים כתם בכתם, אחר כך אתה אומר לי שאתה תולה את זה בנוכרית או ביושבת על הכתם. מחילה מכבוד הרב, סתירה בתוך הברייתא. אומרת הגמרא, לא קשה, הרבי הרשב"ג. אומרת הגמרא, לא. הרישא שאומר שאין תולים כתם בכתם, זה הולך עלי אין תולים כתם בכתם, זה הולך עלי בדרשב"ג. זה סתירה, אין תולים כתם בכתם, זה הולך עלי בד... כן, זה הולך עלי בדרשב"ג. הולך עלי בדרבי. ומה שאנחנו אומרים שתולים, זה הולך עלי בדרשב"ג. אז יוצא לנו מכאן, אם אנחנו נתרץ את התירוץ בצורה כזאת, אני אכנס באמצע, אבל אם אנחנו נתרץ את התירוץ בצורה כזאת, אז אתה רואה שלפי רשב"ג, כן תולים כתם בכתם.
ולא כמו שתגיד לי, אין תולים מכיר שלא הגיע אדם מגופה. היא כדי אמרה, יש כאלה אומרים, אבא הרבי, אבא ראשון שלה ואבא שני שלה. או שאני יכול להגיד לפי התירוץ השני, שתיהם הולך על איבד הרבי, אבל תלוי. כשאני אנחנו אומרים, מדובר כאן ביום השני שלה, עדיין שומרת יום כנגד יום, בזה לא תולים כתם בכתם. למה? כי מקלקל אותה. אבל ביום הראשון שלה, שלא מקלקל שום דבר, אז תולים כתם בכתם. רבה שיהיה מהרה והרשבג, שתיהם הולך על איבד הרשבג ולא קשיה. כאן למפרע, כאן לאבא. הכוונה, להגיד לנו שהטומאה למפרע. שתולים, אז אנחנו לא תולים כתם בכתם, מכאן ולהבא, אתה תולים כתם בכתם. אומרת מכל מקום קשיה, למה? כי אנחנו ראינו שלרב שמעון תולים, אם כן, קשה על איבד בר לוואי שאומר אין תולים כתם בכתם, אפילו יודע רשב"ג. אמר רבינו לא קשיה, אחי כאמר, השאיל החלוקה לנוכרית בעלת כתם, הרי זה תולה בה. הכוונה היא כזאת, מה שהיא אמרה, שאין תולים כתם לכתם, הכוונה כשהשאיל החלוקה לנוכרית בעלת כתם, אז היא יכולה לתלות בה. שואלת הגמרא, והעול יושבת על הכתם קטני. הרי כתוב עול יושבת על הכתם. משמע שתולים כתם בכתם לא מדבר לגבי נוכרית. ועול יושבת על הכתם, ולגבי הנוכרית, זה שתי מקרים שונים. אומרת הגמרא, אחי כמה, עול יושבת על דם תואר בעלת כתם, תולה הבאה. הכוונה היא, או אם אישה יושבת על דם תואר שהיא בעלת כתם, אז אין הכנעה מכן יכולה לתלות בזה. אז יוצא לנו מכאן שלא צריכים להקשות על איבד בר לוואי, כי אתה יכול להסביר את זה שזה הולך על איבד רשב"ג, והולך על איבד רשב"ג שמדובר שהכל מדובר במקרה אחד. דהיינו שזה כתם גמור ביום של הטומאה שלה. לא, זה מדובר לגבי דם תואר, שבעלת כתם תולה הבאה לגבי דם תואר. אומרת הגמרא שהרב נחמיה אומר, בא רב נחמיה ואומר, שיש לנו הבדל בין ספסל של עץ לספסל של אבן. אם שלושה אנשים ישבו לך על הספסל וראו דם מתחתם, בזה אנחנו אומרים לפי כולן מכל שלושת אנשים האלה טמאות, כי אנחנו לא יודעים אם האדם ממי הגיע. אבל אם אנחנו רואים את זה על ספסל של אבן, בא רבי שמעון, בא רב נחמיה ואומר, כל דבר שאינו מקבל טומאה, אינו מקבל כתמים. שואלת הגמרא, אומרת הגמרא, אמר רב מתנה, מה הטעם רב נחמיה? מה הטעם של רב נחמיה? דכתיב ונקטה לארץ תשב. הפסוק מובא בישעיהו פרק ג' פסוק קבע, וענו ויבלו פתחיה ונקטע לארץ תשב. כיוון שישבה לארץ נקטע, הכוונה כשאדם הגיע לארץ זה כבר נהיה נקי. אומרת הגמרא ממש במכאן שהארץ לא מקבל טומאה. אמר רב חנינה, מטהר היה רב נחמיה אפילו באחורי כלי חרס. אומר רב חנינה, זאת אומרת רואים שעל איבד רב חנינה כל דבר שלא מקבל טומאה ונפל על זה דם, הדם הזה טהור, אנחנו לא יכולים לטמא את האישה הזאת מחמת הדם הזה. אומרת הגמרא ככה, אז אחורי כלי חרס גם כן. מי שנוגע באחורי כלי חרס לא מטמא, נכון? מכיוון שמי שנוגע באחורי כלי חרס לא מטמא, אז גם אם ראתה את הדם מאחורי כלי חרס, אז גם זה לא, אז גם אתה לא יכול לטמא את האישה, כי הרי כלי חרס מטמא מאווירו, לא מגבו. אומרת הגמרא פשיטה, פשוט לנו, מה אתה רוצה? זה הכלל, שדבר שלא מקבל טומאה. אומרת הגמרא, לא, זה לא כך פשיטה. מה עוד אתם לגזור עטו תוכו, כמה שמעלן? אומר, לא, בשתם לגבי הארץ, הארץ הפעם לא קבל טומאה. אבל לגבי כלי חרס, נכון מגבו לא מקבל טומאה, אבל תוכו, אותו כלי, כאן מקבל טומאה. אז אם כן, תגזור עטו תוכו, ולפחות בידי רבנן, כמה שמעלן, שאפילו מגבו לא גוזרים. אמר רבי, אומר רבי, מתאר הרב נחמיה במתלניות שהם מהם 3-3. דלא חזה לא לעניים ולא לעשירים. אומר ככה, שאם יש לך מתלניות, מתלניות זה הכוונה, זה חתיכות סמרטוטים, שאין להם 3-3, לא ראו, לא לעני ולא לעשיר, לכן הוא מתאר על הרב נחמיה. שואל את הספות, למה לא אמרת פשיטה גם על זה? מתלנית, פחות מ3-3, בעוד לא מקבל טומאה. אומר את הספות, כן, אבל שהבדל גדול. כי כאן, אם הוא ייחד את זה, אם הוא נתן דעתו, אז איך הוא, אם הוא חשב עליהם וייחד את זה, אז הם כן מקבלים טומאה. אומרת הגמרא, דרש רבי חייא ברב מתנה משמי דרב, הלכה כרב נחמיה. דרש רב חייא ברב מתנה משמי דרב, שהלכה כמו רב נחמיה. אמר רב נחמן, אומר לו, אז מה? שדבר שלא מקבל טומאה, אז אין הכי נמי, אז הוא, אז דבר שלא מקבל טומאה, אז לא מתאמים את הדם שהאישה, זאת אומרת, הדם שיצא מהאישה הזאת. אומרת הגמרא, אמר לרב נחמן, אבא תני מעשה בא לפני חכמים ותימאום, ואת אמרת הלכה כרב נחמיה? אומר אבא שלי, רב נחמן אומר, אבא שלי אמר שמעשה בא לפני חכמים ותימאו את זה. דיינו, אפילו הדבר, ואתה אומר לי אחר כך נחמיה? אומרת הגמרא, מה היה הסיפור הזה? נתניה הביתה אומרת, שתי נשים שהיו תוכנות ברחיים, של יד, ונמצאת דם, תחת הפנימית שתיהן טמאות, תחת החיצונה, חיצונה טמאה, פנימית טהורה. בינתיים שתיהן טמאות. הכוונה היא כזאת. מדובר כאן שנשים תוכנות ברחיים. עכשיו, שנשים תוכנות ברחיים בדרך כלל נדחפים יותר פנימה מאשר החוצה. אז עכשיו, אם זה תחת הפנימית, אז גם החיצונה טמאה. למה? מכיוון שהחיצונה גם נדחפת פנימה, אז יכול להיות ש...
עד שהיא נדחפה פנימה ואחורה, הדם שלה נטף שמה, השתיים טמאות, גם הפנימית ודאי, כי זה שמה זה המקום שלה, וגם החיצונה. אם בצד החיצוני, אז רק החיצונה טמאה. למה? כי הפנימית אף פעם לא יצאת החוצה. אבל אם זה באמצע, השתיים טמאות, כי לפעמים הפנימית יוצאת ככה, בולטת החוצה, ובאמצע שתיהם נוגעות בזה. אומרת הגמרא עוד הפעם, דתניא. שתי נשים שהיו תחונות ברחיים של יד, ונמצא דם תחת הפנימית, שתיים טמאות. תחת החיצונה, רק החיצונה טמאה. והפנימית טהורה, אבל בינתיים שתיים טמאות. אומר, ממשיך עליו ואומר, הגויין אומר, היה מעשה, הוא מוחק את הטבע, היה מעשה. מעשה ונמצא אדם השפתה של אמבטה, ועל עלה של זית. שים לב, אז דבר ראשון, מה אנחנו ראינו שם? על האדמה, ובכל אופן התורה, נשים טמאות. יותר מזה, מעשה ונמצא אדם השפתה של אמבטה, ועל עלה של זית, בשעה שמסיקות את התנור. והייתה שם האישה, ובא מעשה בני חכמים ותמאום. אומר מכאן, תורה לי מכאן, עלה של זית לא מקבל טומאה. ואמבטיה זה גם כן לדבר שלא מקבל טומאה. אולי אמבטיה כן, זה גיגית משהו גדולה. אבל רשי בעצם מדגיש, ועלה של זית לא מקבל טומאה, מקבל כתמים. ואם כן, תורה לי מכאן, משמע מכאן שיש רבים חולקים עליו. אומרת הגמרא, תנאי, דתנא רבי יעקב מטמא, ורב נחמיה מטהר, ואורו חכמים כדברי רב נחמיה. הכוונה היא, מי שאומר שאם נפל הדבר שלא מקבל טומאה זה טמא, זה רק רבי יעקב, וזה דת יחיד. אבל חכמים מודים לרב נחמיה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. ולכן, הלכה כמו רב נחמיה. בואו נראה הלכה. השותה יין, תוך כדי סעודת פת צריך לברך על היין, את הברכה הראויה לו ברוב פרי הגפן, שמפני חשיבות היין, אינו בטל לפת ואינו נפטר בברכת המוציא לכם מן הארץ. רבותיי, כולם, סימן קופה אין דלת. אמנם לנה ברכה האחרונה דין שונה, כשם שכל הדברים בבאים חמת הסודה נפטרים בברכת המזון שברך על הפת, כך גם היין נפטר בברכת המזון שברך על הפת, ואין צריך לברך עליהם בפני עצמו, על הגפן ופרי הגפן. זאת אומרת, ברכה האחרונה לא צריך לברך עליהם בנפרד. שמברכת המזון שהיא מהתורה, ברכה חשובה היא, ופותרת את היין שמכל מקום היין בא מחמת הסעודה, שהרי הוא בא לשרת את המאכלים שבניהם, ואי אפשר להכילה בלא שתייה, הכוונה היא כזאת. בעצם, ברכת המזון, אתה פותר את כל מה שמגיע מחמת הסעודה, אבל כשאתה מביא יין בתוך הסעודה, יש לו חשיבות כזאת שצריך לברך עליו. עכשיו, יש כאן הערה למטה שאומר, אם סיים סעודתו וקודם ברכת המזון רוצה לשתות יין, הביא דעות הפוסקים בזה שיש אומרים שצריך לברך עליו ברכה אחרונה הראויה לו, שברכת המזון אינו פתרתו. ורק אם כיוון בפירוש לכך שברכת המזון תפתור את היין, הרי היא פותרתה. ויש אומרים שברכת המזון פותרת גם את היין שתה לאחר הסעודה קודם ברכת המזון, ואפילו אם לא כיוון בפירוש. זאת אומרת, הוא הביא כאן מחלוקת ראשוני, מחלוקת אחרונים בדבר. מה קורה אם הוא לא שתה את היין בשעת הסעודה? פינו את כל השולחן, ועכשיו ישבו רק על היין לבד. במקרה כזה יש מחלוקת האם צריך, הרי לכאורה היין לא מגיע מחמת הסעודה, אז דברך על הגב ברגע ובסוף, מחלוקת בדבר. סיים במשנה ברורה שדין זה אינו מצוי בימינו לפי שמבואר בסימן קופאין זין, שאין אנו משכים ידינו מאכילת פת עד לאחר ברכת המזון, ואם כן קודם ברכת המזון עכשיו עדיין כבתוך סעודה, ומי באמת לכתחיל לטוב יותר שיכוון בעת ברכת המזון לפתוח את היין. הכוונה היא כזאת, בעצם גם אנחנו גומרים את הסעודה ושותים יין, דבר שאני לא מבין מה עושים את זה, אבל בסדר, עדיין אנחנו אוכלים עד קרקרים ודברים כאלה, אז לא מושכים את הידיים מהסעודה. ברכת המזון שאחר גמר הסעודה פותרת גם מדי שותים קודם הסעודה, בסמוך לה כדי לפתוח את התיאבון, שגם יין זה בכלל הדברים הבאים מחמת הסעודה ונפטר בברכת המזון שברכים לאחר הסעודה. אגב, זה בעצם היין של הקידוש גם כן, בסדר? זה גם אותו דבר. וכן הדין לעניין היין ששותים בקידוש קודם הסעודה, שאין צריך לברך אחר שתיית היין ברכה האחרונה, ראויה לו, על הגפן ברכת המזון, שמברכים אחר הסעודה, פותרתו שכוס של קידוש הוא בכלל הדברים הבאים מחמת הסעודה, שנפטרים בברכת המזון. אז בעצם, אם אתה מגיע לאיזה חתונה, ולפני אתה יודע, כשמגיע עניין הבר, אז אתה שותה יין, אז היין הזה בעצם, ברכת המזון פותר אותו לגמרי. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.